יש לצערים טבע באדם, ככה מביא גם הרמב״ם. יש טבע באדם, מה שהוא חושב, הוא חושב שזה הנכון, הוא לא יודע שההפך הוא הנכון. זאת אומרת, בראש שלו נראה לו ככה, רק ההפך הוא הנכון. הוא לא מבין שמה שהוא חושב זה לא נכון. הוא חושב שאם אני אתקרב לאדם יותר מדי, אז זה טוב, אני אהיה קרוב אליו. לא, זה לא נכון. הגמרא מלמדת שאדם לפעמים חושב לא נכון. הוא חושב מההפך שצריך לחשוב. כי ההפך, מה שהוא חושב זה נכון. כי לא כל מה שנראה לך בעין הוא הנכון. אתה צריך להבין שלפעמים למרות שזה נראה לך בעין נכון, זה לא נכון. יש תורה, מה התורה אומרת? התורה אומרת ההפך. אם תתקרב יותר מדי למישהו, תהיה קרוב אליו תמיד. תמיד תהיה איתו בקרבה, תמיד תהיה צמוד אליו, אתה בסוף תקיא ממנו. אתה תרצה להתרחק ממנו. לכן צריך לדעת, הקרבה היא לא תמיד קרבה. הקרבה היא מרחיקה. אני אתן לכם דוגמה מהחיים, בסדר? אני רוצה להעביר לכם את הנקודה, זה מאוד מאוד חשוב לי גם לכם בתור משפחה שיושבת פה, בתור אחים, חברים, מכרים, ידידים, שכנים, פה במושב הקדוש הזה, תקשיבו. מי יותר מעריך את רבי נחמן? אמיתי. אני לא מדבר על צדיק אחד, שתיים, פרט, מדבר על כלל. מי יותר מעריך את רבנו, את רבי נחמן? מי שגר באומן או מי שנוסע פעם בשנה? מי יותר מעריך את רבי נחמן? כולם אומרים מי שנוסע פעם בשנה? למה? למה יש אנשים שמוכנים לשלם הון תועפות להגיע לרבי נחמן? ואלה ששם, אלה ששם מטיילים, עושים סחר, לא יודע מה הם עושים. הם כבר, אין להם את הכיסופים האלה, והם לא, אני לא מדבר על, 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 על הפרט, על, על הרוב. מי יותר מתגעגע לרבנו? מי שפה או מי ששם אצל רבנו? מי שפה. למה? הוא רחוק. ככל שאתה יותר רחוק, אתה יותר רוצה להרגיש קרוב. ככל שיותר התרחקת, ככה יותר יש קרבה. אנשים בחיים חושבים, אני אתקרב, איזה כיף להיות קרוב, איזה כיף הקרבה, איזה כיף כל היום ביחד. רבותיי, לא. בכל דבר בחיים, חברים, בעל ואישה, הורים וילדים, לא להיות אחד בתוך השני. לא להיות כל היום אחד עם השני. לתת למרחק לעשות את שלו, כי המרחק עושה טוב. המרחק גורם לגעגוע, המרחק גורם להערכה, המרחק גורם לקרבה, המרחק גורם לאהבה שנשארת נצחית, תהיה כל היום ביחד, כל היום... בסוף זה יתקיע את זה. בחיים יוסי תלמד, אנשים מפסיקים להעריך שאתה קרוב אליהם. כשאתה מתקרב אליהם, אתה נהיה קרוב אליהם, נהיה צמוד אליהם, נהיה חלק מהם, הערכה יורדת. רוצה שכל החיים יעריכו אותך? שמור מרחק. גם ברכב. מתי מתחילים להיות תאונות? שלא שמרת מרחק. רוצה שלא יהיו תאונה? שמור מרחק. בחיים זה כלל, שמור מרחק. לכל דבר בחיים, בכל דבר בעולם. רוצה למזער נזקים? רוצה שלא יהיו נזקים? רוצה כמה שפחות נזקים? שמור על מרחק. מכל דבר, מכל אחד בעולם. שמור מרחק. כל דבר בחיים, שמור מרחק. אנשים מעריכים מרחק. אנשים מעריכים רחוק. אתה רחוק, הוא מדבר אליך יפה, הוא מכבד אותך, הוא מחכה לך, הוא מעריך אותך, הוא מעריץ אותך, הוא רוצה אותך. אתה קרוב, הוא מקיא אותך. למה אתה השם? לא שמרת על המרחק. לא שמעת על המרחק. שמור מרחק, לא יהיו תאונות. לא יהיו פדיחות. שמור מרחק. תדעו לכם את זה.